רבותיי, תדעו לכם, כמו שאמר בסל היה שולט על החומר להביא ברכה לבן אדם מסוים, ככה היה שולט לעצור גם שפע. זה נקרא צדיק יסוד עולם. מספר הרב מאיר אמסלם שהיה שמה שלו בחוץ לארץ, שהיו שני אחים במרוקו, עשירים, לא סתם עשירים, עשירים בגדר של ארמונות. אבל מה, אתם יודעים, הכסף לפעמים עושה סכסוכים, גם הם הסתכסכו. הם היו גרים בעיר מדלת, והקינה ביניהם התעצמה, והדבר הגיע עד נקודה כזאת, שהם הפסיקו להכיר אחד בשני. אחד מהם החליט לעבור לקזבלנקה, לא רוצה לחיות בעיר מדלת יותר, נגמר הסיפור עם אח שלו, מבחינתו, האח הזה מת, נגמר הסיפור, זכרונו לברכה. מדי פעם הוא היה מגיע למדלת, עושה את העסקים שלו ובורח. יום אחד האח הזה שבעיר מדלת, עשה איזה בר מצווה, עשה בר מצווה לבן שלו. והיה לו קצת צער שאח שלו ככה לא יגיע וזה, בכל זאת, אתם יודעים, אחים. האח הזה עשה סעודה גדולה, אתם יודעים, עשירים, הזמין את ראש העיר, ערבים, יהודים, הכל. אורחים מכובדים. ואח הזה, בעל השמחה, ידע שאח שלו נמצא לרגל עסקיו בעיר מדלת. וביקש מהבבא סאלי שישלים בינו לבין אחיו. בכל זאת, אלו, אתם יודעים, בזמן שמחה הקליפות יורדות. הרב אמר לו, למה אתה פונה אליי? למה לא פנית לכל הרבנים פה? מה אתה רוצה שאני אקח להם את הסמכות? צריך לפנות לרבנים שפה, אלה גאוני ישראל, צדיקים, למה לא פנית אליהם? אמר לו, כבוד הרב, באין צדק. כבר פניתי לכולם, כולם ניסו לעשות שלום, לעשות שלום ולא הצליחו. אמר הבבא סאלי, אם כך יפה נהגת, אני אקח עכשיו את המושכות. הבבא סאלי סגר את עיניו, תשמעו טוב. אמר לשמה שלו, לך תקרא לו שיבוא לפה מהר. הרב אמסלם הלך איך אומרים, למקום שהוא מתגורר, לבית מלון שהוא מתגורר בדרך כלל. אמרו לו, כבר הוא יצא מהעיר. עכשיו האח הזה לא סתם יצא מהעיר, הוא ידע שיש אירוע ויקראו לו, אז הוא נסע כמה שיותר, אמר אני אברח. באו אליו הבבא סאלי, אמרו, תשמע טוב, האח הזה כבר נסע לכיוון קזבלנקה. שמע ככה הבבא סאלי, אמר להם, תשמעו טוב, אם ככה אני אקלקל לו את האוטו, עכשיו הוא יחזור למדלת. האח הזה נוסע אוטו חדש, רבותיי, מרצדס של פעם, אני יודע, נוסע לפתע האוטו מתקלקל, עולה עשן מהמנוע, עוצר את האוטו, אומר, טוב, אני יותר קרוב למדלת מאשר קזבלנקה, במקום שאני אהיה פה, לך תדע מה יהיה. חזר למדלת. במדלת, כבר הגיעו יהודי, אמרו לו, תשמע, טוב, אתה יודע מי עשה לך את זה? אבא בסאלי, אנחנו היינו בחתום בבר מצווה, הוא אמר שהתקלקל לך האוטו. זה כבר קיבל פחד. הוא אמר, כדאי לך שתגיע אליו, הוא עשה את זה כדי שאתה תגיע לעשות שלום עם אחיו. כך הוא שמע את השמועה. הוא בא לבר מצווה של אח שלו, ואמר לבבא סאלי, כבוד הרב, סיפר לו את הסיפור שהיה, הרב אמר, אף על פי כן מה שהיה, תעשו עכשיו מהר שלום. הוא פחד מהבבא סאלי. הוא עשה איתו שלום ונהיה שלום גדול. הרב בירך אותם שלהם אושר ואושר ושמחה ובנים צדיקים. אמר לו, כבוד הרב, תעשה טובה, האוטו שלי עכשיו גררו אותו עד לפה, תעשה טובה, אתה הרסת לי את האוטו, אתה אמרת שהתקלקל. אמר, אל תדאג, עכשיו האוטו עובד, אל תדאג, בעזרת השם תהיה פה, תשתה, תאכל ותרקוד עם האח שלך ותראה איך האוטו יסתדר. וראו זה פלא, רבותיי, הוא אוכל, שותה,
מתניע את האוטו כאילו לא קרה כלום. רבותיי יקרים, זה צדיק, תראו מה זה הצדיק הזה, הקדוש. קודש קודשים היה אבא בסאלי, שולט בחומר מאלף עטף. עוד סיפור שסיפור על אבא בסאלי, את הסיפור הזה סיפר רב יצחק דוד גרוסמן, ממגדל העמק, בשם הרב יוסף לסרי, הצדיק, הרב של בית שען. הוא סיפר שאבא בסאלי התאכסן בבית שלהם במרוקו, והוא מספר כשהם היו יושבים, הם היו יושבים על הרצפה, על קרים, שטיחים, אתם יודעים, רגליים מסוכלות, אתם יודעים, רגליים, איך היום קוראים לזה, משלבים את הרגליים. שרו שירי שבת, עסקו בתורה. באמצע הלימוד, אחד הילדים התרוצץ שם ונתן מכה לנר של השמן. והתחיל להיות שם שריפה, חבל על הזמן, השם ישמור. והקרים והקסטון התחיל להתלקח האש. הייתה סכנה רבותיי שכל הבית יעלה באש. ואולי אפילו יישרפו עוד בתים סמוכים. רבותיי, מספר רב לסרי, כולם רצו לברוח מאותו בית ולהציל מה שמותר להציל. כל אחד לקחת. אבא בסאלי לא רץ לשום מקום. הוא ישב באותו מקום שקרה העניין. לקח את המטה שלו, מתח קו, לקח את המקל, עשה קו כזה כמו חוני המעגל. מתח קו באמצע ואמר ככה, עד כאן אני מרשה לאש להגיע. ומכאן אני לא מרשה לאש להגיע. רבותיי היקרים, כשהגיע האש לסימן של אבא בסאלי, פתאום הכל נכבה ונשקע. לא היה אש, כאילו לא היה כלום. ואבא בסאלי אמר לכולם לשבת ולהמשיך בליבוד. בלימוד ובשירי שבת. רבותיי, אתם מבינים? זה אדם שאז שולט על שר האש. אתם מבינים מה אנחנו מדברים פה? מסופר על הבעל שם טוב שהיה בחיתוליו, לא נכנס לו לסיפור, שלא יצטרך לשלוט על שר האש. ושר האש שרף את כל הבתים שם. אבל בסאלי היה שולט על שר האש. כמובן אחרי זה שהוא גדל כבר, הבעל שם טוב, הוא כבר שלט על הכל. אבל תראו עד איפה זה מגיע, רבותיי היקרים. עד פה מגיע האש, מפה האש נכבד. יהי רצון שזכותו תגן עלינו, אמן כן יהי רצון.